הרבה אנשים כל הזמן אמרו לי, אתה יודע, אף אחד לא יוצא שחקן מבני לוד. טוב, ברוכים הבאים. אני חושב שהבנתי שאני רוצה להיות שחקן כדורגל מאז שאני זוכר את עצמי. אני משחק כדורגל מגיל 5. התחלתי בבית ספר לכדורגל פה בלוד, ואני חושב שמההתחלה זה תפס אותי והבנתי שזה מה שאני רוצה לעשות. למרות שזאת לא המחלקת נוער הכי מפותחת ולא יוצאים המון שחקנים מהמועדון הזה, אני חושב שמה שעזר לי מאוד זה הרבה אמונה עצמית והתמדה. זה לגמרי לא היה קל ברוב הזמן. המקצוע שלי הוא מקצוע שמאוד משפיע על כל סדר היום שלי ועל כל החיים בכללי. אם זה לצאת עם חברים, אתה לא יכול לצאת עד מאוחר, אתה צריך לשמור על תזונה טובה, על שעות שינה טובות. יש הרבה השפעה, אתה יודע, זה לא עבודה שהיא רק בשעות האימון, אלא כל היום אתה מתעסק בזה וכל היום הוא סביב העבודה. יש את הקושי שאנשים לא מכירים, שזה יותר הקושי המנטלי. קושי שברגע שאתה נפצע לתקופה מסוימת ואתה רואה את הקבוצה רצה בלעדיך ומצליחה בלעדיך, קושי בזה שפתאום המאמן פחות סופר אותך ופחות אוהב אותך ואתה צריך, אתה יודע, כאילו להוכיח את עצמך כל פעם מחדש, כל יום מחדש. אם היה משחק טוב אז אתה פתאום שמח יותר והתחושות יותר טובות, ואם היה משחק שהוא פחות טוב אז אתה לוקח את המסה איתך הביתה וקצת ימים פחות טובים ויותר מבאסים. זה דברים שאנשים פחות מכירים על המקצוע והקושי בהם הוא גדול. המשפחה שלי מאוד תמכה בי בכל הליווי בכדורגל. אבא שלי ואחי היו מגיעים איתי לכל משחק בארץ, באמת כל מקום שהיה אפשרי הם היו מגיעים, מאז שאני זוכר את עצמי כבר שנים. היו שלבים שזה היה קצת יותר בעייתי, במיוחד בגלל שבקבוצות הנוער משחקים בשבת. והייתה באמת תקופה לא פשוטה, אבל עברנו את זה, ובסוף המשפחה שלי מאוד תומכת בי ומגיעה לכל משחק, והם הכוח שלי והליווי שלי בכל מה שאני צריך. את מתרגשת מהים, אני לא מרגש אותי כלום, חוץ מכדורגל. איתמר, לפון אנחנו עושים? אנחנו עושים עכשיו בבית של ההורים שלי בלוד. צריכים לבקר את המשפחה. משתדל כמה שיותר, נכון, זה באזור בערך פעם בשבועיים לפעמים זה בבית. תמר היה ילד שובב כמו כל הילדים. את ההיסטוריה שלו בכדורגל הוא התחיל בגיל 3, הוא קיבל כדור אור מסבתא שלו. היינו בדרך לבית כנסת, היינו משחקים קצת מסירות על המדרכה. בגיל 5 לקחתי אותו פעם ראשונה פה לבית ספר לכדורגל פה בלוד. הגענו למנהל של הבית ספר, מסתכל על איתמר, רואה איזה ילד קטנצ'יק. אומר לי, מה זה? אמרתי לו, הוא רוצה לבוא לשחק כדורגל. אומר לי, עזוב, תביא אותו עוד שנה, שנתיים. טוב, כבר עמדנו להתייאש, אז אמרתי לו, בוא ניתן לפחות, הגענו כבר, זה תן לו לנסות. אמר לי, יאללה, תכניס אותו. כולם שם ענקיים וזה, איתמר עם הכדור, אף אחד לא מצליח להוציא לו את הכדור מהרגל. זהו, כמובן קיבלו אותו לבית ספר לכדורגל, ומשם אני לא יודע אם יש נקודה ספציפית שבה הוא הפך את זה למקצועי, כלומר, מאז שהוא היה קטן הוא חלם להיות שחקן כדורגל. לא יודע להצביע על איזושהי נקודה בקריירה שלו, בוא נקרא לזה ככה, שזה הפך למקצועי. במהלך הדרך זה היה ברור שהוא ימשיך את זה שזה יהפוך להיות המקצוע שלו בחיים. אבל לא יודע להצביע על איזושהי נקודה שבה הוא החליט, ואז היינו צריכים להתייחס לזה. כלומר, זה היה ברור לנו מאז שהוא... כאילו, מאז ומעולם היה ברור לנו שזה מה שהוא יעשה. זה התחיל לקחת אותו כמובן לאימונים, כשעוד היה קטן, וזה היה פה בלוד.
אחר כך הוא עבר להתאמן בלפיד, זה היה אומר 3 פעמים בשבוע לנסוע ללפיד, לחכות 2 שעות אימון, לקפוא מקור. שעה נסיעה כל צד. גם לנסוע שבתות, כלומר כל משחק שני, משחק חוץ בעצם היינו נוסעים לשבת לאיזשהו מקום. אני אתה ואייל. נכון, כן. עם אייל. שוכרים איזה דירה שם, הכי קרוב שאנחנו מוצאים למגרש, לפעמים זה גם היה 1.5 שעה הליכה בשבת. וזהו, משאירים את פאד והילדים בבית. זהו, המון חוויות כמובן, כל השבתות האלה. לא תמיד היה פשוט. נכון. היה לנו שבת אחת שנסענו לתל אביב, היה משחק נגד בני יהודה זה. כן. נגד בני יהודה. שכרנו דירה בדרום תל אביב, ובתוך כל האריתראים, פתחנו את הדלת של הדירה, האריתראים יושבים לנו מחוץ לדירה. שבת בבוקר, המשחק היה ב9 בבוקר, אז ב8 בבוקר אני הלכתי לבית כנסת ואיתמר הלך למגרש. פתאום באמצע התפילה איתמר חוזר. קיצור, ביטלו את המשחק, לא יכלו להודיע לנו בגלל שהיה גשם כל הלילה, כל המגרש היה מוצף. חזר, וקיצור, עשינו שבת בדרום תל אביב. בלי משחק. אני לא אגיד שאני מתרגש, אני רואה אותו משחק כל שבוע, כן? זה לא... אבל... אתה נכנס לתוך המשחק, כן? אתה כאילו... אתה מרגיש שאתה חלק מהמשחק. אם זה לקלל את השופטים כשצריך. להתעצבן על המאמן שהוא לא מכניס אותו, מוריד אותו מוקדם מדי. לפני 3 שנים אני שיחקתי בלוד בליגה א', ובפגרה באותה עונה, בטרום עונה לקראת העונה החדשה, הלכתי למבחנים ברמת השרון, הם שיחקו בליגה לאומית. התאמנתי איתם איזה 3 שבועות, והרגשתי טוב באימונים והייתי נראה טוב, ופתאום אחרי 3 שבועות, כשכבר קבוצות מתחילות לסגור את הסגל, מתחילות להכין את כל הסגלים לקראת העונה, רמת השרון מודיעים לי, קוראים לי לשיחה, המאמן והבעלים, אומרים לי, תקשיב, אתה שחקן טוב, אבל אתה עוד לא בשל, אנחנו לא לוקחים אותך, תלך תשחק עוד שנה בליגה א', בליגה השלישית, תעשה קצת גולים, קצת בישולים, ואז תבוא אלינו שנה אחרי, אנחנו נעקוב אחריך, ובעצם ממש ניפצו לי לרגע את החלום, כאילו היה לי ממש רגע שחור שחשבתי שאני עוד עונה בליגה לא מקצוענית, אבל לא ויתרתי, הלכתי לקבוצה אחרת, למבחנים בקבוצה אחרת, למרות שכבר כמעט כל הסגל היה סגור. בסוף הם קיבלו אותי ושם עשיתי עונה באמת טובה. להתמודד עם סירוב כזה זה לא דבר קל. באמת היו כמה ימים מאוד מאוד לא פשוטים שלא ידעתי מה אני הולך לעשות עם עצמי. ידעתי שאני שווה יותר מליגה א' ושאני ראוי לשחק בליגה לאומית באותה עונה. זה היה באמת סיטואציה לא פשוטה, אבל אני שמח שידעתי להרים את עצמי, ידעתי לאזור כוחות וכל הסביבה שלי שתמכה בי ועזרה לי לקום ולהמשיך. זה מקצוע מאוד מאוד לא פשוט בהרבה רגעים, וצריך גם להיות חזקים בראש ולדעת להרים את עצמנו. אז לזכות בתואר תגלית העונה בלאומית זה באמת היה רגע מאוד מאוד מרגש עבורי. שוב, כמו שאמרתי, התחלתי את אותה עונה כשחקן שלא התקבל לקבוצה אחת, ובשנייה האחרונה הלכתי לקבוצה אחרת, וממש לקחו אותי כסוג של איזה שחקן אימונים כדי להשלים את הסגל, וממש אף אחד לא ציפה לדבר כזה. לזכות בפרס הזה זה באמת הייתה חותמת מאוד מאוד רצינית לאותה עונה ולהתקדמות שעשיתי. איתמר נוי, עם כדור חופשי. זה כדור מדויק, וזה הפחד מכישלון קיים, ברור. אתה יודע, גם ככל שאתה יותר ויותר מתקדם בקריירה, אז פתאום הציפיות גם נהיות יותר ויותר גבוהות, וכשהציפיות גבוהות אז גם הפחד להיכשל הוא גבוה יותר. אבל זה חלק מהמקצוע וחלק מהחיים. צריך לדעת להתמודד עם זה ולדעת לא לתת לזה גם להשפיע יותר מדי. אבל בסוף אני עושה את מה שאני אוהב, ואני גם מתפרנס מזה, וקם בבוקר עם חיוך כל יום, ומאוד מאוד מבסוט ביום יום שלי. יהיו המון ימים שדברים פחות ילכו, ותקופות פחות טובות, ושפחות מצליחים בהם. ובן אדם שיאמין בעצמו וימשיך לעבוד קשה, עם להיות מכוון מטרה, בדיוק באותה הדרך, אני מאמין שבכל מקצוע בחיים הוא יצליח. כל מה שצריך זה באמת האמונה הזאת שהכל טוב ובסוף זה יסתדר.
ולהמשיך לעבוד קשה. יש עוד הרבה שאיפות, איפה להתקדם בקריירה. ברור שהחלום הגדול הוא להיות שחקן נבחרת ישראל, ולשחק באחת הליגות הבכירות באירופה, ככה שיש עוד הרבה להניש. אני לא מרגש אותי כלום, חוץ מכדורגל. את עוד מדברת עם הים, אני לא מדבר אליי כלום. הבל הבלים, הכל הבל, הכל הבל. הבל הבלים, הכל הבל, חוץ מכדורגל.